apartment at Murray Road. And were you by yourself, or was there anyone else present? העובדה הוא שהוא התחפש, שהוא שם על היד. התעברו, זה משנה באיזשהו אופס, זאת אומרת, כל המיתוסים שהלבשנו עליהם לפני כן השפיעו על היצירה, זאת אומרת, אפשר לייחס את זה. יש דוגמאות טובות. במקרה של אנחנו לא יודעים. במקרה של אומרות אין לנו מושג אם הוא באמת היה קיים, על אחת כמה אם הוא באמת היה... No one knows how far it goes, like a pebble thrown to sea, and life leaps on through eternity.